שבוע שעבר דיברנו על נמרוד. היום קצת נרחיב עליו. אתם יודעים, התורה שלנו, יש לנו הרבה מה ללמוד ממנה. אז היום נגלה קצת דברים שאני בחיים לא שמעתי אותם. אז גם אתם מסתם יהיה גם ככה. בעזרת השם יתברך. חז"ל אומרים על נמרוד שהוא היה גיבור ציד מלפני השם. הוא היה זה שיסד את העצה של תור הפלגה. ועל ידו הדבר הזה נוצר. הוא החל להיות גיבור ולהמריד. מה הוא היה עושה? הוא היה צד את האנשים, את דעתם של הבריות. איך הוא היה עושה את זה? בפיו. מה זה יודע ציד? בפיו. זה הכוונה. גם עשיו היה יודע ציד בפיו. מה זה ציד? הוא היה בפה שלו צד את האנשים. כוח הדיבור. והצליח להשפיע על כל העולם כולו לשם השם, נעשה לנו עיר ומגדל. הוא הצליח על ידי מה? כוח הדיבור. שימו לב מה זה כוח הדיבור. והביא אותם למרוד בקדוש ברוך הוא. עליו נאמר שהוא הכיר את בוראו ומרד בו. הכיר את בוראו, לא שהוא לא הכיר את בוראו עולם, הכיר את בוראו עולם ומרד בו. אנחנו צריכים ללמוד איך הוא עשה את זה, איך הוא הגיע למקום כזה. ולא רק זה, הוא גם הצליח לקחת את כל העולם איתו ביחד. את כולם איתו ביחד. בפה הצליח את כולם לקחת ולמרוד בבוראו עולם. איך הוא עשה את זה? כתוב, הם מצאו ביקה בארץ שינער, שפה אחת, דברים אחדים, וכולם הסכימו למרוד במלכות. חוץ מאברהם אבינו שהוא היחידי כמו שלמדנו. אבל הם ראו שהוא, הוא לא ממשיך. הוא כמו פרדה. הוא לא הולך ללדת, הם ראו בהצטגננות שאין לו זרע. הוא ימות וזהו. אנחנו נצליח במטרה שלנו, לקרוא בשם השם. כתוב אחרי זה, והאם מלך המרפל ומלך שינר, מלך אלעשר ומלך ותדעל מלך גויים, ארבעת המלכים, חז"ל אומרים שהמרפל מלך שינר זה נמרוד. ולמה נמרוד? שהוא אמר לאברהם פול לכבשן האש. ככה קראו לו המרפל, שאמר לאברהם פול לכבשן האש. אתם יודעים, ארבעת המלכויות האלה הם בעצם המלכויות שנלקחו מעם ישראל, וזה נמצא אצל הגויים כיום עד שיבוא המשיח. בינתיים אנחנו משועבדים למלכות שלהם. המלך האחרון היה תדעל מלך גויים, שהוא אחראי, הוא שולח דרונות לכל הממלכות, וזה אדום כביכול, וזה המלכות שלנו היום האחרונה. והוא, מה הוא עשה? כתוב במדרש שהוא גזלן, גוזל, תור וגוזל, שהוא גזל את המלכות מיוון, את החוכמה של יוון, והשליט אותה בכל העולם כולו עד היום. היום אתה רואה בעולם, מה אתה רואה היום? אצטדיון, חניון, קניון, אייפון, הכל בסוף יוון. זה המלכות הרביעית, שזה שפה אחת ודברים אחדים. גם אתה רואה איזה חרדי ככה עם אייפון, הוא גם נכנס לתוכם. שפה אחת ודברים אחדים. ויה מכוונת המלכות הזאת כנגדנו. ומי התחיל את המהלך הזה? נמרוד. תראו מה זה נמרוד. למה? כי הוא נכשל בתור הפלגה. שהקדוש ברוך הוא, במקום שהם יעשו להילחם בבורא העולם, הקדוש ברוך הוא נבלה שם שפתם. הם נהפכו להיות 70 אומות, אבל נמרוד לא המשיך. מה הוא עשה נמרוד? הוא לקח עוד שלוש מלכים, והם אלה שהם עד סוף הגלות נמצאים איתנו, נלחמים נגדנו. וצריך להבין, אתם יודעים, יש גמרא בסנהדרין, עד כדי כך הגמרא אומרת, למה לא בא משיח? הגמרא אומרת בסנהדרין, משל לאחד שהיה לו שור, והשור היה עובד לו באדמה, ואיכשהו השור הזה נשברה הרגל שלו. עכשיו מה הוא עשה בינתיים? עד שהשור יחלים, הוא לקח חמור.
והחמור התחיל לעשות לו את השדה. עכשיו השור החלים מהרגל שלו, אבל החמור עושה עבודה טובה. אז הוא בינתיים אומר, מה עכשיו, אני אחזיר עוד פעם את השור? אותו דבר, עם ישראל, שיצאנו לגלות, אנחנו היינו בהתחלה עובדים את השם כמו צריך. שיצאנו לגלות, נשברה לנו הרגל. בינתיים הוא לקח את המלכות שלהם. אז עכשיו המלכות שלהם היא נוסעת, העולם נוסע. אז עכשיו אומר, קשה לי להחליף, להחזיר, להחליף מלכויות. צריך להבין איך ברוחו של אדם אחד יכול להביא את כל העולם. ואחד שיודע את ריבונו ומורד בו, זה בכלל לא מובן. אם הוא יודע את ריבונו, איך הוא מורד בו? זה לא יכול להיות, זה דבר הכי, הכי עקום בעולם, שבן אדם מכיר בבורא עולם ומורד בו. הוא יודע את הכוח של בורא עולם, הוא יודע את המציאות של בורא עולם ומורד בו. איך זה יכול להיות? לך תשאל היום בן אדם ברחוב, בורא לעולם, בורא לעולם, כן, שמעתי שיש אחד כזה, כן, אומרים, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, כן, מה, מאמינים למאמינים, אבל מה, הוא לא יודע מה זה בורא עולם באמת, סתם הוא אומר, שומע מחברים, הוא לא יודע מה זה, אדם שיש לו עיקר בעולם, הוא מוכן למסור נפש על זה, הוא ימסור נפש על זה, שם כיפה, רבי נחמן, הוא שם חי אדוננו ורבנו, והולך עם שתי גבעיות ברחוב, נו באמת, נו זה נקרא על עיקר, אם זה עיקר, אתה לא תעשה את זה בחיים מה שאתה עושה. אלא מה, הוא לא יודע, לא מכיר את בורא העולם. אבל נמרוד הכיר את בורא העולם ומרד בו. איך יכול להיות? חז"ל אומרים בספר הזוהר שהוא היה גיבור צייד. אומר בואו ראה, הוא היה גבר תקיף והוא היה לבוש בבגדיו של אדם הראשון. מה הכוח שהיה לו? שהיה לו את הבגדים של אדם הראשון. זה הכוח שלו. והבגדים האלה הלכו ממנו אחרי זה לעשו. וגם עשו היה צייד בפיו, הוא גם יודע לצוד בפה שלו. זאת אומרת שהכוח שלהם בפה, עד כדי כך שעשו הצליח יותר מנמרוד. נמרוד לא הצליח על אברהם, אבל עשו הצליח לפתות גם את יצחק. תראו מה זה כוח בפה, צייד בפיו, בזכות מה? בזכות הבגדים. הבגדים של אדם הראשון. באותם לבושים הוא שלט בכל בני העולם, והוא היה מורד בבורא עולם. חז"ל אומרים שהלבושים של אדם הראשון הם סוד גדול, חז"ל אומרים. מה הסוד? ומה הם רצו לעשות? הרעיון היה לבנות משהו שכנגד כנגד עיר דוד, זה העיר, וכנגד מגדל, כנגד בית המקדש שנקרא מגדל דוד, צוואריך. עיר ומגדל, כנגד עיר ירושלים ובית המקדש, נעשה עיר בעמק שינר, נעשה עיר ומגדל. אתם יודעים, זה כמו לבנות משהו כנגד בית המקדש, כמו נשות הכותל. זה הכל ראש חודש הם באים, נשות הכותל. זה אותו דבר, אותה מציאות. אנטי בית המקדש. בואו נעשה עכשיו ברחבה שיוכלו להתפלל גברים ונשים ביחד. זה אנטי בית המקדש, זה נמרוד, זה הכוח של נמרוד, זה נמרוד. עכשיו אותה עצה של נמרוד היה ועדיין קיימת. עכשיו אתם יודעים איך זה קורה בפה, מה הקשר לפה? חז"ל אומרים של גופו של אדם זה כמו עיר. שימו לב, הגוף של האדם זה כמו עיר, זה המעשה. ומה שמחבר את האדם לדעת, לאמת, זה המגדל. באדם יש עיר, זה הגוף, והמגדל כמגדל דוד צוואריך. דוד המלך, מה הוא היה? כל היום עם גיבורי העולם. כל היום עם גיבורי העולם. אז כל הפיקודים שהיה לו במגדל, הוא העביר את זה לעיר. עכשיו, מה מחבר את המגדל לעיר? הצוואר. בצוואר יש את הפה. להוציא מהמחשבה את המחשבה של הרצונות שנמצאים במוח, מה מוציא את זה לפועל? הפה. איך אתה נדע מה אתה רוצה? אה?
דבר, תגיד מה אתה רוצה. זה כוח הדיבור. איך כתוב? כמגדל דוד צווארך, בנוי לתלפיות. תל של פיות. כל המחשבות וכל הרצונות נמצאים בפה. אם אתה רוצה לדעת בן אדם עם מה הוא אומר, מה הוא חושב, תראה מה הוא אומר, זה מה הוא חושב. ואותם אנשים שבנו עיר ומגדל רצו לעשות להם שם. כוח הדיבור שלהם היה בלי מחשבה. רק מה שאנחנו נגיד, זה מה שיהיה. אתם יודעים, עכשיו נכנסים לעוד עומק. אדם הראשון, זה הרב שפירא, לא אני, ברור, אני רק מעביר. אדם הראשון, הוא היה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא נתן לאדם הראשון? אדם הראשון היה מסוף העולם ועד סופו. כל הבריאה הייתה בשביל האדם הראשון. כל מה שברא העולם ברא לכבודו, אדם הראשון הוא קיבל את כל הבריאה כולה. כל הבריאה באה לפניו. כשאדם הראשון חטא, מה קרה? אתם יודעים מה קרה? הוא העמיד את עצמו במציאות אחרת כבר בעולם. העולם עכשיו כבר לא מדבר את מה שברא העולם רצה לגלות לו. העולם כבר נמצא במציאות אחרת, במציאות של שקר. איך היום כולם אומרים? היום זה עולם? עולם השקר, נכון? אה? איך מנדלבליט? אומרים לו, תעשה חקירה נגד הדלפות. 3 שנים הדלפות. רצחו את ראש הממשלה כבר 3 שנים. תעשה חקירה. לא, לא, לא עושה חקירה. עולם השקר. אז נוצר עולם חדש של שקר, וכל מה שהקדוש ברוך הוא רצה לגלות, הכל נעלם. חזר ונסתר, ובשביל לגלות דבר אמיתי צריך לחפור הרבה, צריך להתייגע הרבה. עכשיו, מאותו זמן כתוב, ויעש השם אלוקים לאדם ולחווה, קוטנות אור וילבישם. הקוטנות אור האלה הם עכשיו בעין. מה זה עין? עין זה מלשון עיוור. לא רואים. הקוטנות האלה זה לבוש שמכסה את הגילוי. הבגדים האלה עכשיו הם לבושים שמכסים את האמת. לפני חטא אדם הראשון, אדם וחווה לא התבוששו. הם לא היו צריכים לבושים, כי הם ראו את המציאות האמיתית, הם לא היו צריכים לבוש. כי הלבוש הוא מכסה את המציאות האמיתית. לבוש זה מסתיר. בגד זה מלשון בגידה, בוגד. המעיל זה מלשון מעילה. זה מסתיר את הדבר האמיתי. הבגד מסתיר את הדבר האמיתי. זה הלבוש של אדם הראשון. ואת זה לקח, זה מי שמחזיק במלבושים האלה, הם לא אנשי אמת. למה? כי מה הם מראים? אה? הם מראים, הנה זה האמת, אבל זה שקר. זה נמרוד ועשיו. נמרוד ועשיו, הם לקחו מציאות של בגד שהוא לבוש, שמהלבוש הזה אפשר להגיד את כל השקר שיש בעולם בלבוש אמיתי. בלש, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה נראה עיקר בגדיו של אדם, וזה מצטרף לצורת אדם, אבל כולו שקר. זה כותנות אור. חז"ל אומרים שבאותם מלבושים של אדם הראשון יסוד גדול. אתם יודעים, הלבוש באמת של אדם הראשון זה היה הדיבור. ברגע שאתה מקבל אפשרות לדבר שקר ולהלביש אותו באמת, זה הלבוש. זה הדיבור. זה הכוח הזה ניתן לנמרוד ולעשיו, שהם היו לו, הם היו לו את הבגדים של אדם הראשון. הם היה להם את האפשרות להכניס לתוך האמת את כל השקר שיש בעולם. כמה שאתה מכניס יותר אנשים למצב הזה, יש הרבה צפיות ביוטיוב לזה, אה? אז זה נהיה אמיתי יותר, לא? כמה שאנשים יותר מצטרפים לעניין, וזה מה שעשה נמרוד, הם יותר מכנסים, זה האמת!
זה אמת. וואי, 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 תראו מה זה, יואו, יואו, יואו. תראו מה הולך פה, חברים. רבי יוחנן אמר בגמרא, היה קורא לבגדים שלו מכבדותה. למה? כי רבי יוחנן עבד על עצמו שגם הבגדים שלו יהיו אמת. גם מה שיצא ממנו יהיה אמת. אתם יודעים, איפה הכבוד נמצא באמת? הכבוד איפה הוא נמצא? אה? הכבוד נמצא בפנים. איך אנחנו אומרים? והדרת פני, אה? והדרת פני זקן, בפנים. צריך לכבד את הפנים של הזקן, כי בפנים אין לבוש. הפנים אין לו לבוש, אין לו כיסוי, אין דבר שמכסה אותו. לכן בפנים אתה רואה את הבן אדם אם הוא צדיק או לא צדיק, כי בפנים רואים את הבן אדם. אין לו לבוש לפנים, נכון? אין בגדים. שם מתגלה האמת, שם מתגלה הכבוד האמיתי. והדרת פני זקן, שופרי של יעקב, הפנים של יעקב היו הפנים של אדם הראשון, כי היו כולו היה אמת, יעקב אבינו. ואיפה זה מתגלה? בפנים. איך כתוב בגמרא? חוכמת המסכן בזויה. מה זה חוכמת המסכן בזויה? שהמסכן יש לו בגדים, לא טועים, לא, בגדים בזויים, נכון? אז גם החוכמה שלו, אפילו שהוא חכם, אבל הוא מראה את זה בבגדים בזויים, אז זה נחשב כאילו אין לו חוכמה. חוכמת המסכן בזויה. זה עניינו של עולם השקר. בגדים לא מכובדים, קוטנות אור, שהם עושים אותו, אותנו לעברים. האור מכסה את האור באלף, האור בעין מכסה את האור באלף. וזה עשיו, כתוב על עשיו איש צייד, כי צייד בפיו, נמרוד גם איש צייד. שניהם לבשו את הבגדים של אדם הראשון. אתם יודעים, יש אפשרות להעמיד כל זוועה שבעולם לדבר טוב. ויש להעמיד כל אמת שבעולם לדבר שקר. זה כוח הדיבור. אתה יודע, יש משפט, יש משפט, נכון? אחד רצח מישהו. יש לו קטגור, יש לו סנגור. אצל הגויים כמובן, כאילו גם אצלנו, שם רחם. עכשיו, מי מנצח, מי זה שיכרע את הדין במשפט? אה? מי שיש לו פה יותר חלקלק. זאת אומרת שאפשר לקחת רוצח ולעשה אותו זכאי, אין בעיה. זה נמרוד, זה הלבוש, זה הלבוש. עכשיו צריך לענות על השאלה, איך זה יכול להיות יודע את ריבונו ומורד בו? איך זה יכול להיות? אה? אתם יודעים, איך, אתם יודעים, בן אדם הוא עקום בשביל להגיד דבר כזה. יודע את ריבונו ולמרוד בו, איזה שטות זאת? זה בן אדם עקום לגמרי. זה בור ועם הארץ. בור ועם הארץ בן אדם כזה. איך יכול להיות דבר כזה? אתם יודעים, אדם מבין שהכל מכוון אליו. כן, אם לא היה עולם, אם לא היה בני אדם, העולם לא חסר משמעות. זאת אומרת, הכל מכוון אליי, כל מה שבורא העולם משפיע, זה בשבילי. אדם שהוא תופס את זה, הוא יכול להגיע גם לטעות, ש... תראו איזו מחשבה. שאילולא אני, שאני תופס שאתה מתגלה אליי, אז גם אתה לא היית. וואי, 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 רחמנא ליצלן. שימו לב טוב, לולא אני שאני יודע שאתה מתגלה אליי, הרי כל הבריאה זה בשבילי, אז אם זה לא בשבילי, אז גם אתה לא צריך להיות פה. זה נקרא שבן אדם עושה את עצמו אלוה. כל הבריאה מכוונת אליי, בשבילי נברא העולם. איך אמר פרעה? לי יאורי ואני עשיתיני. זאת אומרת, כל מה שבורא העולם ברא בעולם, הוא ברא בשביל שיהיה בני אדם. זאת אומרת, אני עיקר הבריאה, זה גלות את זה עליי. זאת אומרת שאם זה לא בשבילי, אז גם אתה לא היית פה. וואי וואי, איזה טעות. איזה עקום. איזה עקום.
אבל זה אמיתי. מה? איך יכול אדם לעוות ולומר דבר כזה? אתה קיים, הוא אומר לבורא עולם, אתה קיים בגללי. וואי, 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 וואי. כך חושב הבן אדם הכי עקום בעולם. ויש כאלה עקומי מוח. זה שורש המציאות של יודע את ריבונו ומורד בו. אתם יודעים, אדם שיש לו איזה קשר לתפיסה, תפיסת האמת, אני קיים רק מפני שבורא עולם רוצה בקיומי. ואם אני לוקח את הרצון הזה למקום ולתפוס את הטובה הגדולה שהשפיע עליי השם, והוא תופס שזה העיקר, אני המציאות, אני הקובע, זה היקום. אתם יודעים, באמת, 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 אם אדם טיפה יחשוב, הרי העולם בלעדיך, העולם גם יכול להתקיים בלעדיך. כאילו, העולם לא צריך אותך, באמת. גם מה, כאילו, אתה יודע, אתה, המציאות, אתה גם לפניך, והיא גם תהיה אחריך. לא באמת שצריך אותך פה. זאת אומרת, אם בראו אותך, זה הטובה הכי גדולה שיכולה להיות בעולם. השם עשה איתך את החסד הכי טוב בעולם, שהוא רוצה לתת לך ולהשפיע עליך. זה, מפה אתה צריך להסיק מסקנה. תראו מה זה. וזה כוח הדיבור, שנמרוד היה גיבור צייד לפניו, לפני השם, שמצליח להביא את כל הנשות כולה לטעות. זה כוח הדיבור. ובני אדם אוהבים לשמוע שטויות, אתה יודע. וחזק לשמוע שטויות. מאמינים בזה גם. וככל שמצטרפים יותר אנשים, אז הדבר נהיה אמיתי יותר. אומר הרב, אוי אוי אוי, אדם אחד שהוא פרידה כעת, פרידה, שהוא לא מוליד, שהוא זניח, שאין לו עתיד, אותו אדם אליו התכוון בורא עולם. אלה תודות השמיים בארץ בעברם, אל תקריא בעברם, אלא באברהם, שכל הבריאה תלויה ועומדת עליו. אם חומה היא, נבנה עליה תירת כסף. זה אברהם אבינו, עמודו של עולם, בזכותו העולם עומד. ויקרא בשם השם אברהם. זה העיקר ששתל אברהם בבריאה. כל העולם בשביל אברהם. וכנגד אלה שעושים את עצמם עיקר, בא אברהם וגילה מי בורא לעולם. לכן נמרוד, מה הוא עשה? אמר לו פול, המרפל. למה נקרא שמו המרפל? הוא אמר לו פול לכבשן האש, לאברהם. למה הוא אמר לו פול? הוא היה אומר לו, תסרב בכבשן האש. הרי לנו הפיל אותו. לאש, נכון? מה הוא צריך להגיד? תסרב בכבשן האש. מה זה פול? פול, אתם יודעים, יש אחד שיותר חזק, יש המפיל ויש הנופל. נמרוד רצה להיות החזק בבריאה, שהצורה של העיקר שהוא שותל בעולם, זה הכי חזק בעולם. הוא רצה להיות המפיל. לכן הוא אמר לאברהם, פול, אתה הנופל, אני שולט בעולם. אני רוצה להיות עיקר הבריאה. אברהם, העיקר שהוא שתל, אברהם הבין שכל מה שנברא, כל חסד. ממילא הוא נהיה מידת החסד בעולם. ממילא הוא נתפס, ונמרוד נתפס בדיוק ההפך מאברהם. זה שתי אנשים שמתנגדים אחד לשני, נלחמים אחד בשני. אתם יודעים, אחד הקדמונים אומר שהסמל של הנצרות זה הסמל של נמרוד. נעשה לנו עיר ומגדל. עיר זה הפריסה והמגדל זה למעלה. מה שאנחנו נגיד זה המגדל, אבל בלי בורא עולם.
זה התפיסה של הנצרות עד היום הזה. הם נלחמים בנו עד היום הזה. זה כל הזמן הסיפור. זה כוח הדיבור. איך הם באים לך בחדשות? אומרים לך, בוא נעשה פאנל. נביא חילונים, נביא רפורמים, נביא חרדי גם אחד. בואו נדבר כולם ביחד. בואו נדבר. נכניס את התורה למערכת הדיבורים שלנו, ואז ממילא זה כלום. אתה תגיד לי ככה, אני יכול להגיד כך. אתה חושב ככה, אני חושב אחרת. איך הם אומרים? כל אחד, איך קוראים לזה? כל אחד בדרכו. זה התפיסה העקומה שנמרוד. זה התפיסה העקומה שנמרוד. זה התפיסה העקומה. אתם יודעים, היה בהיסטוריה עוד אחד כזה שעשה בלגן. מי זה היה? נבוכדנצר. מה הוא עשה? הלך לעמק שנער, איפה שהיה נמרוד, ועשה שם פסל, שכולם השתחוו לפסל. כתוב בחז"ל שכל העולם השתחווה לפסל. וכל היהודים, כולם השתחוו, כולם נפלו בטעות, והשתחוו לפסל. חוץ מ... שלושה. מי אלה היה? חנניה, מישאל ועזריה. ומה הוא עשה איתם? הפיל אותם לכבשן האש. אומר הרמב״ם בקידוש מצוות השם שהקדוש ברוך קרא לו רשע בן רשע בן בנו של נמרוד הרשע. זה היה צלמו של נבוכדנצר. זה ההמשך של נמרוד. אנחנו פה נעשה לנו שם. אנחנו פה, יש לנו פה את הפרקליטות, יש לנו את בגץ. אנחנו מנהלים את העולם. אנחנו נחליט מה יהיה בעולם. כוח הדיבור. אתם יודעים איזה שליטה יש להם היום על האנשים, שאלה שרואים טלוויזיה? איזה שליטה יש עליהם על האנשים? משהו מפחיד. כוח הדיבור. כוח הדיבור. כל דבר כבוד אפשר להלביש בבגדים צועים. כל דבר שפלות אפשר להלביש בבגדי כבוד. איך אנחנו אומרים? אתה הוא השם אלוקים שבחרת באברהם ושמת את שמו נאמן לפניך וקראת איתו ברית. אתם יודעים, עיקר, אברהם שתל עיקר בעולם. על עיקר אפשר למסור נפש. אם יש לך עיקר, אתה תמסור על זה נפש. גם אנחנו, בני אברהם, אנחנו צריכים למסור נפש על בורא עולם. אתם יודעים, עשיו, יעקב קיבל את הפנים של אדם הראשון, את האמת. עשיו קיבל את הבגדים, את השקר. זה הלבוש, זה הקוטנות אור. אור זה עיוור, לא רואים את המציאות, המציאות מכוסה. זה עשיו. אתם יודעים, נמרוד אמר לאברהם פול, וזה המלחמה שיש היום בעולם, שאנחנו חיים בעולם, מעט מאוד רואים את העיקר ששתל אברהם, והרבה הרבה רואים את העיקר ששתל נמרוד. הרבה הרבה רואים, והכל מתחיל מדיבורים ומסתיים מדיבורים. אבל זה צוואר בלי ראש. מלכותא בלא תגא. והדבר הזה הוא נוגע בחיינו ממש. אתם יודעים, במציאת מצרים אומר הרמב״ם שהיו במצרים כמעט קט עיקר ששתל אברהם נעקר, וכמעט חזרו לטעות של העולם. גם בזמן שמשיח מגיע יהיה הרבה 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 אנשים שהם נמצאים במקום ששתה נמרוד. נעשה לנו שם. עד כדי כך שאפילו את הבגדים הם כבר לא לובשים. זה המכובדות שלנו. שאין בגדים. אין צניעות. אתם יודעים, כתוב בזה... כתוב ש
העיקר הוא לא מילים, העיקר זה עצם החיים עצמם, זה אברהם אבינו גילה. עצם החיים שאתה חי זה חסד. עצם זה שנתברא לך נתן לך חיים זה חסד. אתה צריך להודות, חסד, מידת החסד. אבל הם, אתם יודעים, כתוב בגמרא בסנהדרין, כתוב פני הדור כפני הכלב. אומר רש"י שם, המכובד שבהם יהיה עבטן ורמאי. המכובד שבהם יהיה עבטן ורמאי. זה בדיוק מה שלמדנו עכשיו. המכובד שיש לו את הכותנות אור, את הבגדים של אדם הראשון, שם הוא הופך להיות עבטן ורמאי במכובדות. איך כתוב שנאמר, אלה שכופרים בעיקר עליהם נאמר, אשר אמרו ללשוננו נגביר שפתנו איתנו, מי אדון לנו? אדם שהוא מגביר את השפתיים ושומע את הדיבורים של השטויות, הוא יכול להגיע בסוף, מי אדון לנו? זה לא בורא עולם, זה כבר לא בורא עולם, זה עורכי דין, אין בורא לעולם. זה העיקר ששטן נמרוד. אבל אנחנו ברוך השם זכינו להתקרב לבורא עולם, לקבל זיקים מאברהם אבינו, טק טק טק, כל יהודי, אתם יודעים, זורם בנו בגוף שלנו, עם ישראל זורם בנו החסד של אברהם, האדם של אברהם שולט לנו בעורקים. אנחנו לא מתפעלים מה נעשה לנו שם, אז זה אנחנו מוסרים נפש, מה לנו ולשטויות האלה, נעשה לנו שם. הקדוש ברוך הוא יעזור כמעט שמו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.